בסרטון של היום, הטענתי 50,000 פוינטס וניסיתי לבנות את הקבוצה הכי מטורפת מהחבילות הכי גדולות במשחק, ואחרי שאבנה את הקבוצה אקח אותה למשחק בפוד צ'אמפיונס, ואם אני אפסיד אני צריך לתת וויקס לכל הקבוצה. אם אתם רוצים עוד סרטונים כאלה, בואו נגיע ל-7,000 לייקים לסרטון הזה. וגם תעשו סאב. רותי, איפה סטילה? רותי, התגעגענו לסטילה. טוב, הבנתי שהתגעגעתם לסטילה. אתם לא צריכים לשלוח לראות הודעות, הכל בסדר, הבנתי. בגלל שפסח היא חוזרת אלינו באתגר מטורף, שהאתגר הזה מדבר גם אליי וגם אליכם. היי, זאת שוב סטילה. בפסח יש את עשרת המכות. אבל שמעת פעם על מכת הגיימרים? אני מאתגרת את הצופים שלך לכתוב את אתגר הגיימינג הכי קשה, ומי שיביא את האתגר שהכי משנה את חוקי המשחק. נזכה בזוג אוזניות חדשות של סטיל סיריס. הנה, החודש סטילה השתגעה, רוצה לחלק לכם מתנות, דברים. הסטילה מחלקת לכם מוצרים לחג, ואתם יודעים טוב מאוד שאין כמו המוצרים של סטיל סיריס. זה המוצרים הכי נוחים, הכי איכותיים, בקיצור, הכי טובים. לא סתם סטיל סיריס עובדים כל הגיימרים הכי גדולים בעולם, כולל כמובן בוטי. אז פשוט מאוד תכתבו את האתגר שלכם למטה, ותוסיפו את המייל ואת האינסטגרם שלכם שנוכל לפנות לכם אם ניצחתם. ומזכיר לכם שאני חייב לעשות את האתגר שאתם כותבים, אז טיפה תרחמו עליי, אני מבקש. אז כמו שאתם רואים, 50,000 פוינטס למעלה. יש לנו את החבילות הכי טובות במשחק. חבילה של 500,000, חבילה של מיד אייקון, חבילה של 375,000, ועוד מיליון חבילות שאפשר לפתוח. כמו שאתם רואים, זאת הקבוצה כרגע, ואני מקווה שאפשר לבנות ב-50,000 פוינטס קבוצה טובה בפיפה. אז בואו נתחיל עם החבילה הכי גדולה, חבילה של 500,000 קוינטס. בבקשה, EA, תראו לי משהו טוב. יש לנו מה זה, טוטי? לא, זה לא טוטי. בלם איטלקי, זה יהיה דרמיאן, אוקיי. שחקן ראשון שלנו, דרמיאן 87. עדיין יכול להיות דברים מטורפים למטה. יאללה, בבקשה, תנו לי איזה אייקון ככה בטעות למטה. אוקיי. הלו דאר. גונג'אלו רמוס עם תנועה שהוא מכיר. פה את נאווה סטראפ עם מובילה, אוקיי, פודרים טובים. אבל אולי אייקון בסוף, בואו נראה. שאייקון, מתחנן אייקון. הנה יש לנו אייקון! קלייבר! שמעו, אני אקח את זה, התחלה טובה. הוא עולה 160,000 שזה כלום. אבל שמעו, אייקון אני אקח את זה. אז מהחבילה הראשונה אני אקח פה את דרמיאן, וגם את קלייבר, כי אין מה לעשות, אייקון זה אייקון. שמעו, התחלה לא רעה בכלל לקבוצה. וואלה, אם נמשיך ככה, המצב שלנו מטורף. יאללה, חבילה שנייה זה חבילה של מיד אייקון מובטח. חבילה שעולה 450,000 קוינטס. 2,500 פיפה פוינטס. יאללה, יאי, פנקו אותי בדגל טוב. בזיל. יאללה, בזיל! אנגלי, חלוץ. אוי ואבוי, למה? למה מכולם אותו? עונה אולי משהו למטה, אין פה משהו למטה, אבל שיר חייב להיכנס לקבוצה עכשיו. רק לפרוטוקול, כמה עולה שיר היום? וואלה, 70,000 קוינס, ובגלל שמכבדים אותו. אז בואו נשים את שיר פה, והנה שתי החלוצים שלנו. כנראה החלוצים הכי גרועים במשחק, אבל עדיין לא בטוח שזה יהיה הם, כי יש לנו עוד המון חבילות. אז חבילה שלישית שלנו תהיה חבילה של 375,000, חבילה שמבטיחה שלוש שחקנים מעל 86 רייטינג. חבילה הזאת עולה 2,000 פיפה פוינטס. סתם לפרוטוקול, כמה עולה 2,000 פוינטס? בערך 70 שקל. אז בואו נראה מה 70 שקל מביאים לכם בפיפה. אוקיי, יש לנו פוד ברסדיי, תן לי מישהו טוב. לא, למה? למה תמיד אותם אנשים, אלוהים? למה תמיד אותו? כאילו, יש המון פוד ברסדיי, אני רק מקבל אותו. לפעמים אי אפשר להבין את הפיפה הזאת. כל הזמן אותם שחקנים, אבל יש פה גם את לוריס וסטרלינג, שזה לא רע בכלל. די עם הקלייברט הזה, אלוהים! שמעו, על הנייר הוא בלם לא רע בכלל, כן? אבל הוא עודף. אבל אני אשים אותו בקבוצה, הוא נראה לא רע בכלל. אז חבילה הבאה תהיה טיפה יותר מעניינת. החבילה הזאת תהיה חבילה של year in review. נקווה לפגוע פה. אז יאללה, יפרגנו לי למשהו טוב, מתחנן, משהו טוב לקבוצה. יאללה, מה זה, אחי? שמעו, כולם גרועים רצח, כן? אבל אני אלך פה על לוקטלי 89. ליגה איטלקית, אני ערף. הוא גם נראה סבבה כזה. אז בואו נשים את לוקטלי פה. תהיה לו טיפה כימיה עם דרמיאן שלנו. שמעו, לא יודע מה לחשוב על ההתחלה. יאללה, חבילה הבאה היא חבילה 160,000 קוינס, 1,000 פיפה פוינס, בבקשה, EA פארגן, אומרים לנו במשהו טוב כבר, די! יש לנו ווקאוט, בבקשה תהיה ווקאוט, טוב צרפתי, חלוץ! אוקיי, יש לנו פה את בנזמה, אולי משהו למטה בטעות, בוא נראה, כן, כלום ושום דבר. אני לא יודע כל כך מה לעשות עם בנזמה, אני כרגע אשים אותו על הספסל ונראה. אז בואו נתחיל עם החבילות המעניינות. יש לנו 8 חבילות של אליט פאק פלוס, יש לנו חבילות של 120,000, חבילות של 60,000, בטוח נפגע פה. אז יאללה, חבילה הראשונה של 150,000, החבילה הזאת מבטיחה לכם 86 רייטינג מובטח, בואו נראה. פולני חלוץ. לא חלוץ, אבל יש פה את צ'זני, שבתכלס הוא טוב לי לקבוצה, הוא התחבר לי טוב עם לוקטלי. בואו נשים פה את צ'זני. אוקיי, טיפה מתחיל להיות פה כימיה. יאללה, חבילה הבאה, תנו לי בלמים, מגנים, לא יודע, כן, זה טוב, תן לי משהו טוב, איטלקי. לא דמיינתי אחרי. שוב פעם דרמיאן.
יש כל כך הרבה פרומואים, למה אותם אנשים? וואו, אבל יושב פה לבנדובסקי למטה, מהחבילה הזאת אני לא לוקח אף אחד כנראה. יאללה, הנה, הנה, אני מרגיש שזאת החבילה הזאת. הנה, אני יושב ככה, אני כל כך בטוח שזאת המנה. כולי בלי, שמעו, בלם. שנו אינפורם, ג'רד מורנו, אוקיי, לא בכלל. שכחתי מקודם לשים אותו בקבוצה, אז הנה, שמתי אותו, הנה. אל תכתבו לי, בוטי, שכחת, גיל משפיע. תחסכו את זה ממני. נשים את כולי בלי עכשיו על הספסל. אתם יודעים מה? בואו נעשה חבילה אחת של 120,000. אולי החבילות האלה יותר טובות מהחבילות של ה-150. יאללה, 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 תן לי משהו טוב. הנה, עוד פעם איטלקי. מה באמת? מה אתם רוצים, כאילו? אני אוכל תסביך על המשחק הזה, נשבע. מה זה אחרא הזה? מה אני רואה? יאללה, ניתן עוד אחת, אולי עכשיו, אולי עכשיו, בבקשה, בבקשה, תנו משהו טוב כבר, הנה, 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 בבקשה! יש, צרפתי! מי זה מניין? אוקיי, אוקיי, לפחות לא דרמיין שוב, אני אקח את מגנום, ניקח אותו, לא רע בכלל, משהו למטה, בבקשה, אל שעוי למטה, אוקיי, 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 זה חבילה שאני רוצה לראות, כמה עולה אל שעוי היום? 50,000, איזה זלזול, איפה הימים שהסילבר שלו היה עולה מיליון? אז בוא נשים פה את אל שעוי, כמו יש לי פה המון ליגה איטלקית, כמו שאתם שמים לב, ונשים פה את מניין. אתם יודעים, פיפה, אתם יכולים לגוון גם בשחקנים. שמו, פתחתי שתיים כאלה, ופגעתי בשתיהם. בוא נראה, אולי שלוש, back to back to back. בוא נראה, אוקיי, יש לנו אינפורם, האם יש לנו אינפורם טובים? ספרדי, רייט ווין, וואלה דני אולמו. בוא נראה את השרייט אם זה מתוהב לאינפורם. בוא נראה אולי משהו למטה, וואלה, לא כל כך. שמו, דני אולמו, אני אכניס אותו לקבוצה? וואלה, כן, נכניס אותו, למה לא? שמו, עד עכשיו החבילה של 120,000 הייתה החבילה הכי טובה שפתחנו. אז אם אתם בטעות פותחים חבילות, אני ממליץ לכם עליה. אז בואו נשים את דני אולמו פה. מזכיר לכם שאנחנו צריכים לשחק עם הקבוצה הזאת, ויש פה קוויקסלים לתת. אבל בואו נחזור לחבילה של 150,000. אולי עכשיו, אולי עכשיו תתני משהו טוב סוף סוף. יאללה, יאללה, יאללה. חבילה. פשוט חבילה, זה אשכרה חבילה לפודרים, אלוהים ישמעו. אתם יודעים מה? ניתן עוד אחת, אחת, יאללה, אחת, אחת, הנה, אני מאמין, אני מאמין, הנה, הנה ווקאוט, הנה, רונלדו, קריסטיאנו, מסי. טוני קרוס, כן, זה חבילה פשוט לפודרים. הנה, למטה האיקון, תרשמו. אין קוקו, טוב. טוב, בוא נחזור לחבילות של ה-120,000, כי אלה החבילות הטובות, ו... לא, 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 מה זה? מה זה? שטגן. והשתלה. זה כאילו שחקנים מעניינים, אבל לא, לא, פשוט לא. אני צריך מגנים. תן לי מגן. תן לי מצידי אלכסנדר ארנולד. סבבה? תן לי ארנולד. מי זה? חדש, אוקיי, לפטווינג, קלארטסון. עוד משהו למטה, אולי מגן. או, הנה ארנולד! ביקשתי ארנולד, קיבלתי ארנולד! בואו נשים את ארנולד פה. אז בגדול מה שחסר זה עוד קשר אמצע ומגן, אבל עדיין אם נפגע בטעות במשהו יותר טוב, אנחנו יכולים להחליף פה שחקנים. לא יודע למה יש לי הרגשה שבסוף אני אפגע, בסוף אני אפגע במשהו מטורף. הנה, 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 אנגולו, אנגולו, קנטי, בואו, קנטי טוב, ניקח את זה, למה לא? וואלה, ביקשתי שחקן אמצע, קיבלתי. אז בואו נשים את אנגולו, אנגולו, קנטי, טוב, EA. אפשר לפגוע? פעם אחת תנו לי לפגוע, מתחנן. פאקינג 50,000 פוינט שמתי, 50,000 פוינט, והשחקן הכי טוב שקיבלתי עולה 50,000 פוינט. זה לא הגיוני, זה לא הגיוני. מה, זה עוד הפעם אתה, עוד הפעם אתה! די, אבני אלף, די. תנו לי משהו טוב, תנו לי משהו טוב, מתחנן, משהו אחד טוב. הנה, פוט ברסדי, תודה רבה. איטלקי, CAM. פסינה, אוקיי, אוקיי, עוד איטלקי. וואלה, קבוצה איטלקית יש לי בסוף. גם הוא בטח עולה 5,000 קוינס, אבל לפחות פרומו! וואלה, אתם יודעים מה? אני יושב את קנטי על הספסל, אני רוצה לנסות את הפסינה הזו, זה היה די מעניין. כמו שאתם רואים, נשארנו 7,000 פוינס השקעה, ולא קיבלנו כלום! חוץ מקלייברט אחד מגעיל. עוד חבילה ב-3,000 פיפה פוינס, יאללה, אייקון, אייקון, לבן, תביאו לי כבר לבן, צרפתי, גול קיפר, לוריץ, שוטאי! יאללה, נפתח שתי חבילות אחרונות של 120,000. בבקשה, יאי, בבקשה, יאי, לא, לא, עוד פעם גול, לא, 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 84? 70 שקל על שחקן 84? יאללה, חבילה האחרונה. שוב קוליב. אפילו לא קוליב עלי. טוב, אז מה נשאר לעשות חוץ מלנסות את הקבוצה הזאת בפוט צ'אמפיונס? טוב, בוא נגיד אם אנחנו עולים בפוט צ'אמפיונס נגד הסיריה. כן. הופה, איזה כדור, דני אולמו, מה יעשה דני אולמו? אוקיי, דני אולמו, האם יש לנו פה גול? צ'יפ? צ'יפ? וואו, דני אולמו! איזה גול של דני אולמו, וואו, זה טיפה מפתיע, לא שקר.
לא יכול לגלגליש, הבלמים שלא מגיעים אליו, אבל מניאן לוקח, וואו. לך, אלן שירר, אלן שירר, אלן שירר עם השני! אלן שירר יפקיע את זה. זה דני אולמו, אלן שירר. נותן כדור מטורף לקלייברט שיסיים את זה 3-1, וואו! בוא נו, קבוצה משחקת לא רע בכלל, תדעו לכם. אלן שירר נשלח שוב. אלן שירר עם המהירות, וואו, אוקיי, בעיטה של אלן שירר, לחקורה! אוי, בואי, תראה מי נשלח. כן, כרטיס אדום לג'ירר. עבור, ההגנה שלי לא טובה. וכן, נהיה 3-2. יו, קלייברט! קלייברט, סיים! קלייברט, יא בן זונה! יש! מה? נו, נו, שלח אותו! אלן שירר, סיים! בבקשה! יש! אלן שירר! עם ה-IV! כן, כן, לך כמו גנגסטר בסינה. איזה שיר, יאללה שיר, סומך עליך, בום, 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 אימאלה, אלן פאקינג שירר, 5-2, דקה 38, אני לא מאמין, לך שירר, תן לי עוד אחד שיר, תן לי עוד אחד שיר, תן לי עוד אחד שיר, אימאלה, אימאלה, אלן שיר עם השישי, ויש לנו פה פרישה כנראה, כן, יש לנו פרישה, וואו, מה זה היה הקבוצה הזאת? חבר'ה, אם נהייתם הסרטון, לא לשכוח לפרגן בלייק, בסאב, להפעיל פעמון. אם אתם רוצים עוד סרטונים כאלה, שאני מקריב את הכסף שלי, בואו נגיע ל-7,000 לייקים לסרטון הזה, סומך עליכם, אוהב אתכם, ונתראה בסרטון הבא. יולה ביי!